וואו! כל הכבוד! כל הכבוד! אז אנה ואיציק המהממים! וואו! מה יש לכם להגיד? אנה? אני חושבת שהיית מדהים. אני יודעת שלא משנה מה יגידו, הוא רוצה שאני אהיה מרוצה בסוף. ואני מאוד מרוצה. האמת שהייתה לנו דרך נעימה כזאת. היה קצת קשה, היו משברים, אבל בכל החוויה בדרך הרגשתי שאתה מאוד נהנה. וזה מה שבסופו של דבר חשוב לי. שאתה לא סובל בשביל לצאת בסוף ולרקוד שיגידו, אני חושבת שבאמת נהנית בדרך, והרגשתי את זה. ואני מחכה לך בסטודיו, תמשיך לרקוד. טוב, האמת שיחסית יהיה קל, קיבלתי את הפרטנרית הכי מדהימה שאפשר. כאילו אין... היא רק נראית קשוחה וקשה, כזאת רוסיה קשה, היא מדהימה. והיא עשתה משהו שאני לא האמנתי שאני אצליח להגיע אליו, כי מעולם לא רקדתי, אין לי מושג, אני מאלה שרוקדים ככה, ועם הרגע... וזה, כן, היה כיף. אז תודה. אז תזמינו אותו לרקוד היום במסיבה. הוא הולך לקרוא את הבמה, אבל לפני שאתה יורד מהבמה אנחנו רוצים להגיד לך תודה. תודה שהרמת את הכפפה וניאות להשתתף בפרויקט. זה באמת משהו שהוא מאוד שונה מהעבודה שלך. אתה עובד כל יום מ8 בבוקר עד 8 בערב לפחות, ועשית את זה בצורה מדהימה. אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל איציק הוא לא רק מנהל חטיבת הקוסמטיקה, הוא גם טייס, הוא הטיס אותנו לרומא, הוא גם רק חובל, הוא ישיט אותנו בקיץ הקרוב, הוא גם רקדן, הוא איש אשכולות, הוא מתחרה בקרל לגרפלד, אבל יותר מהכל הוא מוביל את חטיבת הקוסמטיקה להצלחות ולשבירת שיאים. רגע, לפני שאתם מוחאים כפיים, כי כל זה הוא עושה תוך כדי חיוך והמון המון המון חוש הומור גם בימים הקשים ביותר, ויש לנו הרבה כאלה, וזה לא טריוויאלי בכלל, ואנחנו רוצים להודות לך על זה כי זה לא מובן מאליו. אנחנו רוצים להזמין את כל משתתפי מפליגים עם אני מתרגשת. את רוצה שאני אעשה את זה? כן, תודה. אז אני רוצה להזמין איתנו על הבמה את כל מה שרקד הערב על הבמה. מגיע לכם הרבה מחיאות כפיים על הדרך, על ההתמדה, על עבודה קשה, על ההופעה של היום, על הדבר המאוד גדול שנראה לכם רחוק שלישי לשלישי, שהוא כבר הגיע. מגיע לכם המון מחיאות כפיים. יש לנו גם שלישייה, אנחנו מגבלים. אני אישית רוצה להגיד לכם כל הכבוד, גם לבנים שעשיתם עבודה מדהימה. זה לא קל, אני יודעת מה התהליך, כל הכבוד לכל הבנים, וכמובן בנות, אתן הכוכבות של הערב. זה היה מדהים, זה היה מרגש, זה נותן השראה לכולם, שאפשר להצליח גם במשהו שאנחנו לא הכי טובים בו, לעזור אומץ ולעלות על הבמה ולהופיע מול כל כך הרבה אנשים. אני מקווה שאתם נהניתם, שאתם הרגשתם את כל האנרגיה שהייתה פה על הבמה, וזה רק היום קצת, אתם ממשיכים ליהנות. אל תשאירי אותי פה לבד. למה השארת אותי לבד עם המיקרופון? תודה רבה לכל הצוות, הייתם מקסימים ובאמת הרמתם לנו את הערב ואנחנו גאים בכם. אתם יכולים לרדת מהבמה. יש לנו יעדים בחג הזה. אז יש לנו יעדים בחג הזה. ואני חושבת שלפני שאנחנו מדברים על היעדים, מה שהם הוכיחו לנו, הקבוצה המשובחת הזו, זה כשרוצים משהו מאוד ומתכוונים אליו ועושים הכל בשביל להצליח ולהגיע לזה, מצליחים.